עכשיו של הצהובים, אחרי כמה דקות מפוזרות. הנה אבי ריקן מגיח מאחור, עושה דאבל פס עם ההגנה, ומבקיע את ה-4-1 של מכבי תל אביב. אבי ריקן, גמור כמו שכטר, פעם לבש את החוצה של ביתר, אז לא יוצא מגדרו, אבל מכבי תל אביב יוצאת מגדרה על המגרש. די מחזור. יש בכל הספנים שלו. הנה הזדמנות של שואה, אולי לצמק. אוחנה חייב לעשות את זה. איזה יופי של שער. מיכאל אוחנה עם ה-3-1 בזכותה של ביתר ירושלים. בדיוק 20 דקות לסיום. שיתוף פעולה פנטסטי בין שואה לאוחנה. גול גדול. כן, וזה מגיע מאגף שמאל. שני שחקנים על 3 מגינים. מבקש את הכדור, לא מקבל אותו, זו הזדמנות עכשיו לגול, זו הזדמנות לגול, זה 2-0! והמשחק הזה גמור מבחינת מכבי חיפה. 2-0 בהתקפה מתפרצת על פי הספר. ככה עושים חילוף נכון. הוא נשמר. והכדור הזה, זה בפנים, אין בכלל ספק. מטר בפנים. אין ספק. שטייטק. קניקובסקי עם כדור. עכשיו זה יהיה שטיין שיקח את הכדור החופשי. זה הכדור נכנס. שער נהדר של הפועל תל אביב. 1-0, ואבו עבד שמתמקם מאחורי ההגנה של באר שבע, נוגח פנימה. שער גדול של אבו עבד.